ספר ובשוק הפריעו אחד לשני והכדור אצל בנט. דקה ועשר שניות להפסקה. סקונוקיני רוצה את הכדור, מקבל אותו, נתקל שם בשלף, מאבד את הכדור, ועכשיו מקדונלד עם בנט, עושה את הכניסה, לוקח את הזריקה, והכדור הזה נכנס! עבודה מצוינת של יואב ספר, 43-30 למכבי. עכשיו הכדור הולך לצ'ורה, חופשי, משאיר את הכדור לשארפ, הקהל טוען לצעדים, לא נשמע השריקה, ובשוק לשלוש, והכדור נכנס! איזו שלשה של חוסה בשוק, לא יאמן! של פוארס הצרפתי, 10 למכבי, 46-36. הכדור אצל צ'ורצ'יץ'. משאיר את זה לשארפ. ושארפ מחפש את מקדונלד, גם בנט מחפש אותו ומקדונלד. עוד שלשה אחת! שלוש שלשות לאריאל מקדונלד. 15 נקודות עד עכשיו לשחקן הבולט המצטיין של מכבי תל אביב הערב, ששוב ביתרון 13. מקדונלד נתקל בתומשביץ', הכדור הולך עכשיו לפארקר, פארקר מעל סקונוקיני, וגם הכדור הזה נכנס. 12 נקודות לאנטוני פארקר, 15 הפרש למכבי תל אביב, 51-36. לחץ של שחקני טאו ויטוריה, בורשטיין בורח מחריסיס, מוצא את ספר, איזה מהלך גדול, בורשטיין את ספר, ובורשטיין שם נפגע, הוא מסמן לשופטים, ומיד יתבצע החילוף כאשר בורשטיין ירד אל הספסל. ועיבוד של הרבע השלישי, 60 תל אביב, 39 ויטוריה. פארקר מול פרננדז, עושה עכשיו את הכניסה, ועושה גם את הנקודות. איזה סל של פארקר. אנטוני פארקר עד עכשיו עם 14 נקודות, 62-39. עוד שלשה אחת של בנט. מכבי תל אביב נגד בנט. מכבי תל אביב ביתרון 19, 64-45. הכדור אצל פארקר מול סקונוקיני. השניות האחרונות, פארקר לשלוש מעל סקונוקיני, פוגע! איזו שלשה אדירה של פארקר! ממש בשנייה האחרונה של הרבע השלישי. מכבי תל אביב בהפרש של 22 נקודות. 67-45, לפני הרבע הנועל, לפני 10 הדקות האחרונות, ותרשה לי אלי, אני כבר לא יכול להתאפק, להגיד בולוניה, אתה יודע מה? ללחוש, בולוניה, 3 במאי. 20 למכבי, 67-47, פאקר לבשוק, איזה ריחוף של חוסיין בשוק! איזה יופי! חוסיין בשוק, עם סל אדיר. 7 דקות וחצי. לסיום, מקדונלד, פוארס וסקונוקיני עליו, ועכשיו הכדור לאנפל, אנפל מנסה לגמור את זה, וגומר את זה. פעולה טובה מאוד של אנפל, 4 נקודות לנדב, שוב יתרון 23, פוארס מפגיז מבחוץ ומחפור שם אצל שלם, עושה את הכניסה, משאיר את זה לבשוק. ומה עושה פארקר? פארקר מוצא את שארפ, שארפ לשלוש, פוגע! איזו שלשה פנטסטית של דרק שארפ! יתרון 27 למכבי תל אביב, 77-50. אחד המשחקים הגדולים בהיסטוריה של המועדון הזה. פארקר עכשיו, משאיר את זה לבשוק, ובשוק מטביע. על הראש של נוציוני ואוברטו, שני הארגנטינאים. ונוציוני שמים מרפק לגוף של בשוק. דוסאי הקרואטי ראה את זה, ועכשיו השופטים מפרידים בין הניצים. ומה תהיה פסיקת השופטים? מה אומר דוזאי הקרואטי שראה? שום דבר. אוקיי, ראיתי. אתם יודעים מה? אתם בדרך לבולוניה, הם נשארים כאן בויטוריה, אז לא יהיה שום דבר מהמקרה הזה. ולמכבי תל אביב יש עוד 24 שניות. יתרון 24 למכבי תל אביב, פארקר. עוד כניסה נהדרת של פארקר, ועוד כניסה של הכדור לטבעת של ויטוריה, ועבירה של פרננדז, 81-55, ואין כוח למחות, ופארקר עכשיו יקבל את שתי הזריקות. ארבע
4 דקות, 12 שניות לסיום. 55 לביטוריה, ועכשיו 85 לתל אביב, אחרי שפארקר מדייק עם הזריקה הראשונה מן הקו. פארקר, אולס, קונוקיני, שלף רוצה את הכדור, אינפלד מקבל אותו. עכשיו הכדור הולך לגור, צ'ורצ'יץ', שרפ יכול לקחת את השלשה, ופוגע! עוד שלשה אחת של דרק שרפ. יתרון 33 למכבי תל אביב, 88-55. מכבי תל אביב עם 88. הכדור עכשיו הולך לפארקר. זהו שלף. רוצה את צ'ורצ'יץ', אנפלד ושחקני טאו ויטוריה היו מעדיפים כבר לשמוע את השריקה. הם פשוט מושפלים עכשיו. עוד שתי נקודות לדרק שרפ. שרפ עד עכשיו עם 16 נקודות. כמה יש לו לדרק שרפ? 18 נקודות יש לשרפ. ומכבי תל אביב על 90, טאו ויטוריה על 55 ונותרו. זה לא משמעותי בכלל. מכבי תל אביב, שנה שלישית ברציפות בפיינל פור. מפעל הקצפת, מפעל הצמרת של הכדורסל האירופי. שרפ עכשיו מסתנן מתחת לאף של אסכולה. דרק שרפ עם 20 נקודות. מכבי תל אביב ביתרון 37, 92-55 בשניות האחרונות, 92-63 למכבי תל אביב. הכדור הולך להנפל, מכניס את זה לצ'ורצ'יץ', וצ'ורצ'יץ' שם את זה בפנים, 94-63. מכבי תל אביב עם הצגה פנטסטית. נדמה לי שגם בתכנונים הכי אופטימליים, הצוות המקצועי, השחקנים ואנשי המועדון הזה לא חשבו שמכבי תל אביב תפיק הצגה פנטסטית שכזו בויטוריה, ותגיע שנה שלישית ברציפות לפיינל פור. הרבנו לבקר במהלך העונה הזו את מכבי תל אביב בלא מעט משחקים בליגה האירופית. היא התקשתה לשכנע, אבל הערב הזה מכבי תל אביב שיחקה כאן בניצחון האדיר הזה, 94-65 על טאו ויטוריה, כמו אלופת אירופה.